מישהו ממול. יצא החוצה. מה, אין SMG כאילו? מה זה זין הזה? אני גם אשמח ל-SMG. מה, אני אקח סופלרה לקחת? קח משהו, כן. יש מספיק ללולד. בואו לחזור. אה, יש פה מישהו. יאללה, מי מביא לי כסף? מי מביא לי כסף? בוא נחזור אחורה. יאללה, פצצה. אני הולך לבייס סטיישן. אני הולך להביא לאודר. אני בורח, לא משנה, הכל טוב. כן, כן, עדיף לך, עדיף לך. אין נשק, אחי, אין נשקים, מה זה? בוא קח לאודאוט. אה, הזמנת? איזה אחד בשמרי. מכיר אותו? מה, רגע, החלפתי את ה-M13 ב... הולכים לפריזון? בסוויס. רגע, מה? איפה הסוויס ששמתי? כל זה לא שומר לך. אם עשית את זה מהפריגיים לובי, זה לא שומר. באמת? אף אחד לא יכול להגיד לי זה לפני? פרנדלי UAV אוברהד. אבל זה ידוע, יש אנשים על הגג? קפץ, איזה הומו. תשמע, איזה צליפה הוא אכל. מה, נהרוג אותו? בואו, אנשים מתחתנו. יש אנשים מתחתנו, כן. רגע, בוא נלך לעזור להם. לא! סלאק ביטאו! סלאק ביטאו! הוא מכיר אותך במרתף! פוט, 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 פוט! תקן, תקן, תביא לי מלטה! הם גבורים! איזה עצבים! איזה עצבים! אני עדיין על דלת זה, תעצר אותי מורק. אה, הלך לי כל הסכינים, קוסם. וואלה, גם לי. רגע, רגע, בוא לפה, בוא, קח סכין. אני אזרוק לך סכין, קח. יש לך? יש לי סכין, קח, רגע. הנה, על הקיר. איפה היא? הנה. בוא נביא עוד לאו לאו. וואי, יש לי רק עוד שלוש כדור. אני אביא לכם עוד לאו לאו, בסדר. ונדה, אם אתה בא... אוי, מנישן, לא אכפת לי. יש לך כסף גם למנישן? מנישן, זרוק לי כסף מלמעלה. אני צריך רק סנייפר. סנייפר... סנייפר אין, זה מה שחסר לי. זה רק כסף מלמעלה, זה רק כסף. הנה, פה. אני זורק לך עוד? רגע, קח. רק 1,000. טוב, בסוף ירדתם כולם למטה, לך אותנו למעלה בחזרה. אני מפעיל ב-UAV וקונה מנישן. פרנדלי UAV אוברהד. זה וונטאפ. איירסטרייק טארגט, דזינייט. אז נעביר את המנישן לפה, קודם פה כולם. קודם פה. קודם פה. קודם פה. קודם פה. רוצים לדחוף אותם? בואו נדחוף את הארבור, בואו נדחוף את הארבור. זה באונטי, זה באונטי, בואו לארבור, בואו לארבור. הוא ממש פה באופן. שזה פה לא הפתיע אותנו. אוו, I'm dead, man. לא, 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 תן לו להציץ. איפה הוא יורד? אתה יכול לסמן? הוא מת מהמגדל הזה של הגרדיולה. היי, בן שרמוטה. טוב, פצעתי אותו, אבל...
הם גם מצאו אותו נראה ככה. נראה לי פורצים אותה, לא יש לדעת. Enemy helo. לאן הולכים? אין אבי אוי אוי? Field up green. Oh, dead bubbly. The enemy lost track of you. You're safe. Yalla, בוא נחזור לפריזון. Destroy that care package. יש שתי אנשים בקמיקל. עזוב, פריזון יותר כאילו... אטרקטיבי. הנה, מישהו נחת להתחיל על הסף. על פריזון עולים אנשים, אני רואה. בית שלוש גם יש, אני רואה. יש פה לובדות, כן, על ה... Located a bounty contract. Let's hunt. וואנה, מפחיד אותי. מפחיד אותי. איזה גניבה הבאת לי לבן אדם בפריזון? כל הארמור שברתי לו. איפה הם? תהיה לנו רע על הגג של ה... זה. Over here. תבור. Enemies in the area. Han på, de är uppe på t- Enemy healer. Aj, big le sniper, khusher. Wai, akhi, ich lo rayti ze ba. Shmani pashut, ani pashut akhi. Ani pashut khad. Ani makhil. Akhsab ani khad. Ani makhil le sniper. Ma ta tsakh le sniper? Lo, lo, ani makhil le sniper. Mit ani khamartor. Movement. על הגג שלי. הנה זה אשכרה מראה לי שיש כאילו סנייפר רייפל, אבל... אה, נקדם! מה עם פיש? לא, פספסתי קצת עם מינה יותר, אוף. Enemy dropping into the AO. They have me sighted. יש אנשים שנוחתים על קונטרול סנטר. איזה אידיוט, איזה יאיר, איזה מפגר. איזה סטופ! חורר אותו כבר, יא! איך לא הרגת אותו, אחי? עזוב, לא ראית. יש לך שם UAV. יו, אני גם לא בזון. איזה נחס! קצת יותר שמאל הוא היה גמור. סער, תחפה עליי שנייה. יש פה איזה אחד. סמוקי ברביקיו. היי, מישהו בפריזון. בסטונה. וואי, איזה מזל, אחים, לא היית מפעיל את ה-UV, הייתי מת. הוא דוחף לבד, בוא נעזור לו. סיימתי פה. דימה דוחף לבד. לא, סיימתי. אה, פצצה? אז הם נשארו פה. או, הוא בדיוק נחת. טוב מאוד. בואו נשים עליו איזה פרסיז'ן, לא? יש לנו פה אנשים רק. טיים טו פליי. גאס איז מובינג. ביי, נו, אחד פה. אני שיא. יאללה, אז אנחנו ועוד כמה לוזרים. We're not all here. Regroup in a safe zone. שבור שם? וואי, איזה יופי, ביחד עשינו את זה. יופי, הזון סוגר עליהם גם, פצצה. הם אמורים לצאת, הזון סוגר. הם כבר לא בזון? קיבלת קונפירם? חמד. יש אחד פה נראה לי. אה, הם בבית שלוש.
There, there. Enemy mark. We're here. That's the boss. So if they come. איפה השאר? איפה האחרון? בוא אלים הוא גוס, אה? לטס גו! וואו וואו אין לך מוצאים משחק קהל, אחי ארתור, ראיתי שאלתי לך אתמול WD-650 ג'יטה כן, אבל זול אחי, 60...